שלום לכולכם, שמי קריסטינה גלבצ'ינר, אני יועצת מוצרי דוטר ישראל, רופאה ארומתרפיסטית. והיום אני אספר לכם על פרומו חודש פברואר במחסן OTG, במחסן ישראלי. אז אנחנו בחורף, כן, בפברואר גם גשום, גם שלג, אז בואו נראה באיזה מוצרים אנחנו יכולים להשתמש בחורף, במזג אוויר כזה, איך הם יכולים לעזור לנו. בעצם זה הרבה שמנים יכולים לעזור לנו, אבל בואו נראה מה יש לנו בפרומו החודש. אנחנו יכולים לקבל גם מתנות, גם לקנות מוצרים בהנחה משמעותית, ולעזור לגוף שלנו להתמודד עם החורף. אני בכלל עם השני סוודרים היום. עכשיו, מוצר החודש, אני מזכירה מה זה מוצר החודש, זה שאתם עושים הזמן דנטל-RP ובשווי של 125 PV עד 15 בחודש, זאת אומרת עד 15 בפברואר כולל, ואתם מקבלים תערובת בריס 5 מיליליטר במתנה. תערובת מצוינת שמאוד תומכת במערכת הנשימה, ובואו נראה איזה שמנים מטריים יש בתערובת, למה היא כל כך תומכת במערכת הנשימה, ואתם רואים שזה העיקר שמנים מטריים מעלים, זה אקליפטוס, זה דפנה, זה עץ התה, גם אתם רואים לימון כאן וקרדמון, רווינסרה ורווינסרה. רווינסרה בעצם זה שמן שהוא נקרא קינמונום קמפור ליב, זה גם מעלים, ורווינסרה ארומטיקה שזה גם כן מעלים, ומי שזוכר את ההרצאה שלי שאני נתתי ממש לפני שבוע, לקראת ט"ו בשבט, על שמנים מטריים מעצים, אז אני סיפרתי ששמנים מעלים הם מאוד תומכים במערכת הנשימה. בעצם אפשר להגיד שעץ הוא נושם בעזרת העלים, ושם קורה תהליך שמאוד חשוב לנו, פוטוסינתזה, שבזכות העלים האלו אנחנו מקבלים חמצן בכלל כדי לחיות. אז בזכות השמנים האלו יש כאן יתרונות, זה מקרר וממריץ, התערובת הזו מקררת וממריצה, מרגיעה את החושים, מקדמת תחושה על דרכי אוויר צלולים ונשימה קלה, מסייעת לשמירה על מערכת הנשימה ומסייעת לשינה רגועה, שזה גם כן דבר מאוד חשוב היום, שאנחנו נמצאים במצב לחץ כזה מתמשך, אז היום באמת לישון זה דבר מאוד מאוד חשוב כדי לחזק את המערכת החיסונית שלנו. אז עכשיו מה שאני גם רוצה להגיד לכם שיש קצת בלבול בשני השמנים האלו, רווינסרה ורווינסרה, כי אפשר להגיד שהשם הוא נשמע קצת דומה, כן? אני פשוט רציתי קצת להסביר מה ההבדל. אז רווינסרה זה שמן שמקבלים עץ שהוא נקרא קמפור עץ, והמרכיב העיקרי שלו זה 1.8 סיניול, אקליפטול, ורווינסרה זה כך הוא נקרא העץ הזה, והשמן רווינסרה מקבלים מעלים של עץ הזה, שהוא גם עשיר במרכיב 1.8 סיניול, וכאן אנחנו רואים דוגמה של תערובת מאוד סינרגטית, שדוקטורה רוצה שבתערובת בריס יהיה יותר המרכיב הזה שהוא נקרא 1.8 סיניול, שמאוד תומך במערכת הנשימה שלנו. ואיך אנחנו משתמשים בתערובת? אנחנו כמובן מפזרים את זה בדיפיוזר, ואנחנו משתמשים בתערובת הזו לצורך חיסוי, מדללים את זה בשמן קוקוס דוטרה, ועושים חיסוי של כל הגוף, או מקומות מסוימים, אם אנחנו רוצים ממש לחזק את המערכת הנשימה, זה יותר דגש על החזה, גם כן לא לשכוח על הבלוטות לימפה, אז תערובת מצוינת. עכשיו יש לנו מוצר 10% הנחה, זה שמן נרדיום, נארד, ספייק נארד באנגלית, ההנחה הזאת הם יכולים לקבל במשך כל החודש, ובואו נראה מה זה שמן הזה. אז קודם כל מקבלים אותו משורש, אתם רואים כאן את התמונה של שורש, ולפעמים קוראים לצמח הזה ג'טמנסי, בהודו ככה קוראים לו, בגלל שהשורש בעצם הוא דומה לשיער סבוך של סקפן הודי, ודוטרה מקבלת חומר גלם מנפאל,
ומרכיב עיקרי זה ג'טמנסון, גם בזכות השם הזה, ג'טמנסי, וג'מטנסון זה ססקוויטרפן, ואם אתם זוכרים, גם כן אנחנו דיברנו בהרצאה על שמנים יתרים מעץ, משורש, שדווקא בשמנים האלו יש הרבה ססקוויטרפנים, וססקוויטרפנים זה תמיד טוב, כי זה אנטי-אוקסידנטים מאוד חזקים, ויש להם גם כן השפעה מתמשכת על הגוף שלנו, שזה מצוין, ומאוד אוהבים לשים את השמנים שיש להם יותר ססקוויטרפנים מאשר מונוטרפנים בכל מיני תערובות, שזה מרכיב שמחבר בין השמנים האחרים ונותן את התו תחתון, מי שרוצה להשתמש את זה כבושם. וכפי שאתם רואים, השמן הזה הוא ממשפחת ולריאנים. מי שמכיר מה זה ולריאנה, עולים מרוסיה יודעים טוב מאוד מה זה ולריאנה, זה היה תמצית כזה מצמח שדווקא לקחו אותו לצורך הרגעה, אז לשמן הזה גם כן השפעה מאוד חיובית למערכת העצבים שלנו, וגם שמנים עם ססקוויטרפנים הם מאוד טובים לעור פנים, למשל כאלו כמו סנדלווד, כן, שמן מור וגם שמן אלנג אלנג, איפה שיש הרבה ססקוויטרפנים, אז אנחנו יכולים גם כן להוסיף את הטיפה של שמן הזה לקרם ולהשתמש לצורך אנטי-אייג'ינג, אפקט אנטי-אייג'ינג. כן, הנה, אתם רואים את השימושים, זה משלב טוב מאוד עם שמן ציפורן, ברוש, לבונה, גרניום, ערער, אז אפשר לעשות תערובת מאוד יעילה לצורך גם רוגע וגם תמיכה במערכת העצבים, במערכת החיסון, וכפי שאני אמרתי, גם להוסיף אותו לקרם ולקבל את האפקט אנטי-אייג'ינג, וגם תחושת הרוגע, זה יפה. עכשיו יש לנו עוד הנחה חודש, זה 20% לשמן ספרמינט, שזה בעצם ננה שדה. יש לנו ננה חריפה שזה פפרמינט וננה שדה, 20% הנחה, מצוין. אז במה טוב השמן הזה? קודם כל, סליחה, זה גם כן מהמשפחת הננה, ואנחנו יודעים שהשמנים האלו הם מאוד תומכים במערכת נשימה, במערכת עיכול גם כן, וגם בזכות השמנים איפה שיש להם מנטול ומנטון, הם עוזרים לנו להיות בפוקוס, להיות מקורקזים, אז וגם משפרים את המצב רוח, וגם יש לו אפקט מאוד יפה, הוא מנקה את הפה ומרענן את הנשימה. אז אפילו בשימושים אתם רואים שאפשר להוסיף אותו למברשת שיניים טיפה ולצחצח שיניים ככה. וגם אתם יכולים לעשות מים עם שמן הזה, זה מה שאני עושה כל בוקר במשרד שלנו, אני מוסיפה טיפה של ספרמנט לכפית של שמן דבש, מערבבת את זה עם מים, ואחר כך מעבירה את זה לקנקן, מוסיפה מים לקנקן, ויוצא באמת משקה מאוד מאוד מרענן. במיוחד זה אקטואלי בקיץ. ותראו באיזה מוצרים יש לנו שמן ספרמינט, קודם כל יש אותו בקו טיפוח שיער, שמפו וקונדישנר, אז אנחנו מבינים שהשמן הזה הוא באמת טוב מאוד לשיער. תערובת אדפטיב, שבזכות ספרמינט בתערובת הזה אנחנו מקבלים את האפקט של פוקוס וריכוז. תערובת רסקיו לילדים, סופרמינט כמובן, תערובת פיס, האפקט שלה זה להרגיע את המערכת העצבים שלנו וגם את השפתון, אז תראו איזה יופי. קרוציד בודי באטר. ויש לנו מוצר חדש בדוטרה ישראל, מטה פאוור. אני חושבת שהרבה מכם שמחים לראות שאנחנו מתחילים לשווק את המוצר הזה, כי באמת מוצר נפלא, הוא בעצם חלק מהסט של מוצרי מטה פאוור,
ותראו איזה שמנים אתרים יש בתערובת. זה שמנים שאנחנו מכירים מתערובת סלימנססי, כן? אז יש כאן ג'ינג'ר וקינמון וננה חריפה ואשכולית, והרבה שואלים למה דוטרה החליטה לעשות מטה פאוור ומה ההבדל. אז אני מצאתי באמת כזה מאמר, אפשר להגיד, באתר דוטרה עולמי, איפה שניקול סטיבנס עונה לשאלות האלו, למה דוטרה החליפה את הסלימנססי למטה פאוור. אז אני פשוט אספר מה היא אומרת. בעצם זה תוך די ששואלים אותה, והיא עונה לשאלות של מפיצים. אז היא אומרת ככה שבעצם כל שמן מתערובת הזו, אנחנו יודעים שכל שמן הוא טוב בחילוף חומרים בריא, במטאבוליזם, כן? וגם הוא יכול לעזור להתגבר על תחושות שובע, והוא גם כן טוב בניהול תיאבון. זאת אומרת, כל השמנים שיש בתערובת הזו. בגלל שהמטרה של דוטרה כל הזמן לחקור את השמנים שלה, את התערובות שלה, ולעשות אחר כך מוצרים עוד יותר, עם אפקט עוד יותר כזה מעניין, אז פשוט המטרה הייתה לבדוק כל מיני מינונים של אותם שמנים, ופשוט לברר איזה מינונים, איזה שמנים, עובדים יותר חזק על תאי שומן אנושיים. אז עשו מחקר כזה במסגרת מעבדה עם צלחות פטרי, ובעצם רצו לראות איך תערובת מסוימת, הם כל הזמן שינו את המינונים של שמנים אתרים בתערובת הזו, איזה קומבינציה היא יותר מוצלחת להפסיק תאי שומן, לאגר שומן ולהישאר רזים. ובאמת מצאו את הפרופורציה הזו, ככה נולדה את התערובת מטה פאוור, וזה בעצם המחקרים פרה-קליניים שעושים אותם לפני שעושים מחקרים קליניים, ובעצם עכשיו מה שעושה דוטרה, היא עושה מחקרים כבר קליניים, זאת אומרת בהשתתפות בני אדם עם התערובת הזו, וגם עם מוצרים אחרים מהסט הזה, מהערכה הזאת של מטה פאוור, ובעצם היא אומרת שהתערובת הזו היא ממש מצוינת לאנשים שהבחירה שלהם זה אורח חיים בריא, זאת אומרת לאנשים שרוצים לתמוך את המטאבוליזם שלהם, שרוצים לדעת איך לנהל את התיאבון. אז בעצם גם אני מאוד מאוד שמחה שאנחנו מתחילים לשווק את התערובת הזו עכשיו בזמן מאתגר כזה במדינה שלנו, כי הרבה אנשים עכשיו מרגישים יתר תיאבון, ויש הרבה שאלות איך אפשר להתגבר על זה, לנהל את המטאבוליזם שלנו. אז בבקשה, אתם יכולים מיד לקנות את התערובת הזו ולהתחיל להשתמש. אז משתמשים, אפשר לפזר בדיפיוזר, ואתם כבר יכולים רק דרך הערכה, דרך לפזר בדיפיוזר להרגיש כבר את התועלת, וגם אפשר למרוח, ורק צריך לדלל טיפה אחד ב1 מיליליטר של שמן קוקוס מזוקק, ולהשתמש זה גם כן כבושם, כי זה ריח מדהים ממש, או למרוח על האזור של בטן. רק צריך להיזהר כי יש כאן שמנים אתרים פרי הדר, זה אומר שעדיף לא לצאת לקרנות שמש במשך 12 שעות. וגם בעולם משתמשים בתערובת הזו לצורך בליעה. אז אלו המוצרים שיש לנו בפרומו בחודש פברואר. אני מאוד שמחה שיש לנו כזה פרומו, מוצרים נהדרים, אז תקנו, תהנו, וכמובן
תהיו בריאים. תודה.